שבת, צהריים, יום יפה, מזג האוויר, שמיים כחולים, הכל ירוק כאן מסביב. ובדרך כלל אנחנו ככה עושים את הסרטונים שלנו עם מכוניות, עתירות מומנט, מלא כוחות סוס, טכנולוגיה, טכנולוגיה צמיגים, שלדות מתוחכמות, מצבי נהיגה, אלוהים ישמור. אבל הכל מתחיל אי שם, במקום אחד, זה אזור שנת, סוף שנות ה-90. עם מכונית? תחילת ה-90. שנת 89, בואו נלך אחורה, ומה אומר לכם הדבר הבא? סגן אלוף. איזה מכונית הוא קיבל סגן אלוף? פז'ו 205, מנוע 1400. GR. GRRR. GRRR, 1400. קרבורטור, מוזרק. מזגן מקורי כרגע לא עובד. ובמקור אני חושב, אם אני לא טועה, 105 כוחות סוס, לדעתי נשארו בערובות אולי 70 סוסים, כל השאר נטשו. אני מאמר יותר. אבל בוא נלך, נעשה סיבוב. יאללה. הופה. יפה. אז אמנם, יד שנייה, הדבר האמיתי, יש לנו פה מושבים תומכים, לא מי יודע מה, יש לנו מזגן מפוצל, הגה שמצריך הרבה מאוד כוח, חגורות בטיחות, וידית ההילוכים מקבלת פה חיזוק מאוד, אני אבקש את הצלם שלנו, זה מצב טורבו, רגע, זה טורבו, זה מצב רגיל. אנחנו נתחיל ברגוע, ברגיל. נתחיל ברגוע, בשביל מה להתפרע? וכן, קדימה. עדים בראש. הנאה קדמית כמובן, גיגה אמיתית. חס לשני, יש לנו פה מעבר מים, נראה לי נרחם על הבומבונירה. ונלחץ על הדוושה. ככה היו עושים, לפני שהיה SBS'ים וקנמים ורייזרים ומה שאתם רק רוצים ומערכת מתלים מתקדמת ודיפרנציאל מתקדם וזה מה שהיה. ובעצם הנהג הוא היה במרכז לכל אורך הדרך. מה שלא השתנה ברבות השנים זה המשחק עם הבלם יד שהוא עבר לאיזשהו מצב כזה, אבל כל השאר סיפור אחר לגמרי. אופה. יפה. סך הכל מקום יפה, צריך להיזהר, יש פה כל מיני רכבי שטח מתוחכמים יותר. אנחנו ניתן להם את הכבוד שלהם, אבל שהם ייתנו לנו את הכבוד שלנו. כי יש כבוד. ויש כבוד. בואו קצת נתחיל לשחק עם הזנב שלנו פה. הרי יש לנו פה לא צריך כלום, אין בעיה, הכל טוב. על הצד קצת ג'אג'ויים, פנייה חזקה ימינה, יושבת, מה זה יושבת? בובה. תעביר לטורבו? לא. תעפו לה איך התיכון. אתה חוזר לכביש, אז תכף יהיה לך חיתוך ל... כן, צע? תכף יהיה לך חיתוך לשטח. אם היה אפשר להעביר דרך המצלמה את הריחות שיש כאן, צע ישר. הייתם מבינים עד כמה המכונית הזאת מעלה זיכרונות בכל מי ש... אני קורא לזה לכל הילדים שישבו בתא המטען של ההורים שלהם בפורט קורטינה או פורט טאונוס או בכל מיני מכוניות אחרות. זה בדיוק הריח שיש כאן. תראו איזה הגה גדול, יש לנו פה את הזה למסאז' כמובן. ויש את זה, זה לשים את היד בשביל הנסיעה שרוצים לנוח. האמת שאין כמו לחזור למקורות. הפכנית הזו שירתה עשרות, אם לא מאות, סגני אלופים שקיבלו אותה והם באמת היו חוד החנית של צה"ל. אנחנו עכשיו בכביש, אז אנחנו באמת צדיקים לצדיקים. תכף שנרד לשטח. אתה רואה את השורה הזאת? יש לפני הכניסה. אוקיי. נראה לי. כן, ואיפה שהוא פה. כן, איפה שהוא יוצא. כן.
קצת לימין, כאילו. חושב? כן, לא, כאילו, תעקוף את זה. אוקיי. חזרנו לשטח, בוץ, עניינים. איה, איה. יפה. לוחצים על הגז אחרי איזה רבע שעה, שעה מגיע הזה, והתגובה. איזה כיף. עובר הכל. עובר הכל. אין שום רחמים. איזה כיף לתאר בשדות. אני שפה ימין, הבתי, יום, לא, תמשיך, תמשיך, תמשיך. אין לך פה יותר מדי. יש, יש. עליי, יש, אני מקפיא את הגבעה. עברתי לטורבו עכשיו. ג'עג'וע. אופה. תן גז מהצד, תן גז. תן גז. בירות, בירות, יש לך פה זה. ראיתי שחשבת. ממשיכים, נכבה. מניע בדחיפה, אין בעיה. אשכר, אם הוא צריך צריכה דלק גבוהה, הוא פשוט נכנס. שאלה. זה הנווט שלי פה, ניר האגדה. עלי. לא טוב. זה הרמינתי. יחבא. ריברס, תור, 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 תור. תניה בריברס. שים ריברס. יאללה, זרוק קלאץ'. רגע. זרוק, דרם על שדה. זהו. חדש! הלכת קלאץ'? אני תטרן. לאט לאט. יש פה שמורה. רבותיי, פז'ו 205, back to basics. הדבר האמיתי, אני לא יודע אם אני בשלישי או בשני, אני רוצה לצאת. תודה רבה לצלם שלנו כאן, עבודה נפלאה. חוויית נהיגה שונה. אמיתית כזאת. חווייתית, מלא טבע. אפילו חם לי.